שלום לכולם. אז הימים מאוד מאוד מעניינים. רובנו יודעים שבירה טובה שותים עם לימון. לא סתם הבירה הספציפית הזאת הולכת עם לימון. כולם שמים אותה בפתח של המגבוק. אבל עכשיו בואו נלך רגע לרצינות. יש הרבה פחד מהנגיף. הרבה פחד מהקורונה. אז מה החוכמה עכשיו? החוכמה עכשיו היא להעלות את המערך החיסוני שלכם. כל אחד מכם יכול בבית שלו להעלות את המערך החיסוני שלו, להרגיש בטוח, בלי פחד, ולהמשיך את החיים כמו שצריך. לא לפחד. שני דברים. הראשון, המחשבה. זה מספר אחד. פחד מוריד את המערך החיסוני. אומץ, הבנה, ידיעה, מעלה את המערך החיסוני. לכו לשם. אל תתנהלו מתוך הפחד. להפחיד זה קל. לחזק זה קשה, כי יש המון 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 שמועות, המון חדשות, הן לא כל כך חדשות, שימו לב לזה. אז אחד, לא לפחד מהפחד, אמר הזה מישהו חכם. שתיים, בואו תראו משהו לגבי וירוסים ותאים של גוף האדם. גוף, כל גוף אבל גוף האדם, בואו נסתכל. תא של הגוף שלנו, שעושה חילוף חומרים, שמייצר לנו חלבונים ואנזימים, ועושה את הכל. כל החיים שלנו דרך התא, זה גרעין התא. ובתוך התא יש לנו נוזלים מאוד ספציפיים. סייטופלזמה. נוזל חשוב מאוד. בואו תראו משהו מעניין לגבי הנוזל הזה. הנוזל הזה יוצר תנאים ליצור חיים בגוף שלנו. מייצר לנו חמצן ואנזימים וסוכר וכל מה שאתם רוצים. פשוט מדהים. והוא עובד מעולה עד אשר מגיע אליו בקטריה. חיידק. חיידק, או הרבה חיידקים אגב, מתיישבים מחוץ לתא, על הקרום שלו, באזור הקרום שלו. ושהם מתרבים, והם פועלים, שמתרבים ופועלים, הם מפרישים את הצואה שלהם, את השאריות שלהם. השארית הזאת הולכת ופוגעת בקרום התא, מפרקת את התא, התא נהרס ומת. ואז אנחנו חולים, אם הבקטריות הן בכמות רצינית מאוד. לעומת זאת, אז מה עושים? אז נותנים לכם אנטיביוטיקה, או שאתם מרימים את המערכת החיסונית שלכם בצורה מסוימת, ואנטיביוטיקה, או העלאת מערכת חיסון בדרכים גם אחרות, פוגעות מבחוץ בבקטריות, בחיידקים, הם מתים ושאר התאים ניצלים. אבל מה הבעיה? הבעיה עם וירוסים. נגיף. נגיף לא נמצא מחוץ לתא, הוא נכנס לתוך התא. יתרה מזאת, אחרי שהוא נכנס לתוך התא, הוא מגייס את התא להתרבות. והוא מתרבה בתוך התא. וככה הורס את התא. ואין איזושהי תרופה שאתם יכולים להחדיר לתא, כי כשאתם תחדירו איזושהי תרופה לתא, אתם תרסו את התא. יחד עם הנגיף, אבל אתם תרסו את התא, אתם תרסו את הגוף. ולכן אין תרופה לנגיפים או לווירוסים. אז מה עושים? אז יוצרים בתא שלנו, אנחנו יוצרים מצב שהופך להיות לא חיוני, לא מצליח, רע מאוד לווירוס להתקיים בתוך התא, בלי לפגוע בתא. סתם דוגמה, לוקחים למשל לימון. לימון. אסיטיק אסיד, מה שנקרא, חומצה אסיטית, שנכנס לתא, החומצה נכנסת לתא, מה שנקרא אסקורביק אסיד, נכנס לתא, לא רק שלא הורס את התא, הוא גורם לתא להיכנס לאיזשהו תנאי מסוים, שלווירוס זה לא נעים, לא טוב ולא מכבד אותו, במרכאות לא מכבד אותו, אלא פוגע בו. ואז הווירוס מפסיק להתרבות בתא, מת לו, ולא הורס את התא, ולא הורס לכם את הבריאות.
וככה אנחנו מצליחים על ידי שינוי של הבסיסיות בתאים שלנו, בגוף שלנו, על ידי למשל לימונים, למשל ויטמין C, משפרים בצורה משמעותית את מערכת החיסון שלנו בלי לפגוע בנו בתהליך. וזה טיפ קטן, אם אתם לוקחים מי שאין לו בעיות מיוחדות עם עקבה ועם חומציות והלאה, אפשר לקחת בין לימון לשלושה ביום. סוחטים לימון, שמים על זה מים חמימים, 300, 400, 500 מיליליטר על לימון אחד, שותים את זה על קיבה ריקה בין פעם לשלוש פעמים ביום, והמערכת החיסונית שלכם עשתה הקפצה מאוד מאוד משמעותית כנגד נגיף כלשהו. ונגיף הקורונה למשל זה נגיף של שפעת מסוים, אז בהחלט זה יכול לעזור לכם להעצים את המערכת החיסונית שלכם בצורה מאוד מאוד משמעותית. אם יש לכם שאלה כלשהי, אתם מוזמנים לפנות אלינו, אני דוקטור יצחק דרימר, מרכז דרימר לבריאות, אשמח לענות לכם על השאלות שלכם. תודה רבה.